שלום לכם, צופים יקרים, מה שלומכם? איזה כיף שהצטרפתם אלינו לערוץ טוב. ועכשיו אנחנו רוצים להגיד לחבר ותיק מאוד שלי, דדי צוקר, חבר כנסת לשעבר. מה שלומך, דדי? אהלן, תודה. יופי, מצוין. אז היה לנו רעיון מעניין גרם להרבה מאוד עדים, קיבלתי אין ספור התייחסויות, אני לא יודעת מה קרה איתך, דדי, ואמרנו שעם כל הטוב, אז אנחנו רוצים להמשיך. אז יופי שאתה מצטרף אלינו שוב. אז ככה. אני נעתרתי, כן. כן, ממש ככה, תודה רבה. אז ככה, בואו נתחיל, אנחנו יום אחרי פורים, אנחנו בשושן פורים מקליטים את השיחה הזאת שלנו, והיה לנו איזו שיחה מקדימה, ושאלתי אותך איך היה פורים, וסיפרת לי על איזו שיחה מאוד מעניינת שהייתה לך, אז בוא תספר לי. לנו הייתה שיחה. לנו הייתה שיחה מעניינת, אבל סיפרת לי על הדמיונות שלך, על שיחה שקיימת עם המן הרשע. בוא דבר איתי על זה. זו הייתה המשלה, אני חושב שזה היה חריף מדי, אבל שאלת אותי איך היה לך פורים. לא, אבל אז בוא, אני לא רוצה להכניס אותך לפלונטר, בוא נגיד רק שאתה אומר שלפעמים האויבים שלנו הם לא צריכים לפעול מאוד מאוד קשה, כי יש כוחות בתוכנו שמצליחים לחרסם את העם היהודי מבפנים. אני מתרגמת את זה ככה בפוליטיק לא קורקט מספיק? זה נורא מעניין, כי זה בדיוק מה שאת אמרת, לא מה שאני אמרתי. זה מה שאת אמרת, אחרי שאמרתי אז את שמעת את עצמך, כמו כולנו, אנחנו בעיקר שומעים את עצמנו כנראה, אבל לא, זה לא מה שאמרתי, אנחנו נכנסנו לשיחה, כי הזכרת לי שחברי המנוח יוסי שריד, הציע להתעלם או למחוק, אי אפשר למחוק, להתעלם שבו יש את הטבח שהיהודים מבצעים בגויים, טבח של ממש. אז על זה הייתה השיחה שלנו, ואז את קפצת המסקנה שכרגע ביטאת אותה. אבל בסדר, בוא נעבור עליו. בסדר גמור. אז אבל איך היה לך פורים? אתה חוגג את פורים? אתה מבין את העניין הזה של יהודים שרוצים להרוג אותם, ובאיזשהו אופן לא ניסי, כי כל המגילה של פורים זה סוג של... אין את שם השם בכל המגילה, זה קורה כל מיני עניינים פוליטיים וזה, ויוצא שבסופו של דבר הם ניצלים משואה המונית. אתה מתחבר לחג הזה? אתה מבין אותו? הוא דומה לרוב החגים היהודיים במובן אחד שבו כולם רצו להרוג אותנו ולרצוח אותנו ובסוף בוא נאכל משהו טוב. במובן הזה זה חג כמו כולם, ואני מאוד אוהב אוזני המן, לכן זה, אבל זה לא חג שהטביע בי איזשהו... כי זה מעניין, כי דווקא החג הזה, אני אסביר לך למה אני כן חושבת שזה היה אמור להיות חג שהחילונים מאוד מאוד מזדהים איתו. כמו שאמרתי, הנוכחות האלוהית בנס הזה לא קיימת, לא רואים. כן, נעדרת לחלוטין, מגילת אסתר, האסתר של הגילוי של הסתר, כל הדבר הזה של כל הציונות שאומרת, אנחנו, נס לא היה לנו, פח שמן לא מצאנו, זה אנחנו, זה האחריות שלנו לדאוג לעצמנו, וזה באמת מתבטא במגילה הזאת, לכן אני חשבתי שזה משהו שאתה תזדהה איתו. אני יכול מאוד להזדהות עם פח שמן לא מצאנו, כי זה אחד השירים הכי חילוניים שיכולים להיות. אבל, והוא בסתירה מובהקת, גלויה, לאמונה שהנס יביא לנו את הגאולה, ושהאל יושיענו מפני הגויים, והאמת היא שהשיר הזה הוא ביטוי מאוד מובהק וצלול של מה זה ציונות. מה זה בעצם בסוף בהתחלה הייתה ציונות, לא עכשיו כשאתם עיוותתם אותה. היא הייתה בהתחלה הרצון לחזור להיסטוריה. זה בעצם הרעיון הציוני הבסיסי. מה זה לחזור להיסטוריה? תבהיר לי. אני אסביר את זה. לא עוד אנחנו בתוך עצמנו, לא עוד אנחנו במנותק מהעולם, כי יש לנו אמונה ויש לנו מנהגים ויש לנו אורח חיים
שמנתקים אותנו מהעולם כדי לשמור על הבידול, כדי לשמור על עצמנו, ואנחנו גם נתונים למרות של גורמים חיצוניים, כלומר לא אנחנו קובעים את גורלנו. ואז באה הציונות ואומרת, תראו, ראשית בואו נחזור להיסטוריה, במידה רבה זה היה בואו נחזור לעידן הלאומי, ובואו נחזור להתחבר לזרמים הליברליים שפרחו במאה ה-19, ובואו גם ניקח את גורלנו בידינו. בואו נהיה במצב שבו יהודים שולטים על יהודים. זה הרעיון השני הבסיסי של הציונות. אחד זה בואו נחזור להיסטוריה, וניפתח לעולם ונהיה חלק מהעולם ולא נתבודד. והחלק השני אמר, יהודים ישלטו על יהודים. זה בעצם היה שני העקרונות שבעיניי הם היו. אני לא יודע איך הגענו לזה ממגילת אסתר, אבל מה אכפת לי? הגענו לזה. לא, למה אני מגיעה לזה ממגילת אסתר, וגם בכלל מהגישה הציונית דתית לשיבת ציון, או האמונית לשיבת ציון, שזה הקדוש ברוך הוא שפועל בהיחווה. הוא לא עושה לנו קריאת ים סוף, הוא לא פותח את הים, הוא לא עושה 10 מכות, הוא אינקוגניטו בהיסטוריה, ומבחינת הציונות הדתית, או הגישה הציונית דתית, נקרא לזה ככה, למרות שגם האנשים שבחיים לא הכירו את הרב קוק בצפון אפריקה, למשל, גם יונקים את הציונות שלהם מהמקור הזה, שהקדוש ברוך הוא מחליט, אחרי שעשיתי את כל הניסים האלה ביציאת מצרים, אני פועל אינקוגניטו, אני אחרי הגלות, אני פועל אינקוגניטו בהיסטוריה, ולכן אני אומרת, זה נותן לאפשרות, לציונות שאתה מתאר, להגיד, אנחנו ניקח את גורלנו בידינו, כי אני לא נמצא בפרונט, אני לא אעזור לכם בצורה גלויה, אני לא אעשה לכם ניסים, ולכן הציונות פה, היא יכלה להתפתח בכיוון הזה. היא יכלה להתפתח מכיוון שלא היה אלוהים, זה לא שהוא היה אינקוגניטו. הרב קוק וממשיכיו קבעו, או יצרו, איזה דימוי שהוא זר לי לגמרי, כלומר, מאחר ובחיים שלי, בהשקפתי, אין אלוהים, הוא לא נמצא. אז התפיסה הציונית שאמרה, אנחנו עושים את זה לבד, פח שמן לא מצאנו, הוא לא הכביל לנו שום פח שמן בבית המקדש, אם אנחנו לא נביא פח שמן, לא יהיה פח שמן. ובמובן הזה, זה מסביר למה הציונות החרדית, למה היהדות החרדית כל כך התבדלה מהציונות, ופרחה ממנה, כי זה הייתה בעצם תפירה בעיקר, לא אלוהים יושענו ויביא את הגאולה, וזה לא התחלת את הגאולה, המסע לציון, אלא משהו אחר. הציונות הדתית באמת מצאה פה איזושהי פשרה, בעיניי אני מעדיף כבר את ההסתכלות החרדית שהיא הרבה יותר נקייה, כלומר אני מאוד מתנגד לה, אבל היא מאוד ברורה. היא אמרה או שיש אצבע אלוהים או שאין, או שזה הוא שולט במתרחש או שלא. הציונות הדתית, בין שאר ההתלבטויות שלה ובין שאר הניסיונות לרקוד על שני העולמות, מצא איזשהו הסבר בעיניי צולע. הבנתי, צולע, טוב, מעניין מאוד, כי טוב, אנחנו נדבר עוד הרבה על הדבר הזה, כי מבחינתי עוד פעם, בגלל שזו ציונות הדתית, יש לזה ישר איזה עניין ככה משיחי באופן מאוד לא מחמיא, אבל אם אנחנו מסתכלים על הכתבים של הרמב"ם שקבע למשל, למה אנחנו אומרים הלל ביום העצמאות? לא בגלל שחזרנו בתשובה, ולא בגלל שאנחנו שומרים מצוות במדינת ישראל, זאת לא הסיבה שאנחנו אומרים הלל ביום העצמאות, את התפילה המיוחדת הזאת, אלא עצם זה שאנחנו לקחנו את גורלנו בידינו, שאנחנו עצמאים, זה מספיק כדי להגיד את ההלל ביום העצמאות, ולכן זה הרבה פחות, גם אם אתה מסתכל על יחזקאל, על הנביאים, הם עושים הפרדה, הסיפור של קיבוץ גלויות לתוך ארץ ישראל, השליטה בעצמנו, הקמת צבא, זה דברים שהם השלבים הראשונים וההכרחיים לגאולה. הסיפור של חזרה לשורשים, של חזרה בתשובה וזה, זה משהו שמגיע הרבה אחרי זה. תשמעי, הסיפור של גאולה, שכאמור הוא זר לי, כי אני לא... אתה לא רוצה שהעולם יהיה יותר טוב? אתה לא רוצה שנצעד לעולם יותר טוב? כן, כי מבחינתי זאת גאולה. שנייה. אם תדברי איתי על תיקון, אז אני אסכים איתך, לא על גאולה. אבל בוא נמשיך בעניין הזה. גאולה בתולדות העם היהודי מסתיימת במשיחיות ובאסונות נוראים. לשם אתם מובילים אגב, או מנסים להוביל, אני מקווה שלא תצליחו.
אבל התפיסה הגאולית, זו שרואה במה שקורה היום, וקוק ניסח את זה טוב ממני, או לא טוב ממני, ברור יותר ממני, התפיסה הזאת אומרת שבאמת אנחנו בהתחלת הגאולה, זה אחד השלבים, ויצירת הצבא, ויצירת הממלכתיות היהודית וכו', ובסופו של דבר תהיה גאולה, ואולי גם בית המקדש ירד מן השמיים. זה זר לי, זה לא מדבר אליי, תאמיני לי, זה פשוט לא מדבר אליי, אני לא יכול לראות את זה ככה. אני לא יודע לראות את זה ככה, לא יכול. אני פשוט לא יודע לראות את זה ככה. את מדברת עליי בשפה, אני מבין את המילים, אבל את העולם הנפשי שמסתתר מאחורי המילים שלך, הוא לא מוכר לי, הוא זר לי, אני לא יכול לקבל אותו. מה אני כן מבין? אני יודע שאנחנו חלק... כן, סליחה. לא, תמשיך את השם, מה אני כן מבין? זה מעניין אותי. אני כן יודע בעניין הזה, שהחל מסוף המאה ה-19, אמצע המאה ה-19, מתחיל העידן הלאומי, וגם לאומיות זה מחלה לא פשוטה, כמו דת, היא גם כן מחלה בעייתית, אבל עידן לאומי, העם היהודי רוצה להצטרף לזרם העולמי הזה שסוחף את כל אירופה, ואחר כך גם את היבשות האחרות, ואנחנו מצטרפים אליו, ואני רוצה, ואני לא תופס במונחים גאוליים, אלא במונחים של יותר בטוח ויותר טוב, לחיות עם אנשים שדומים לי. זה בעצם הסיפור, יותר בטוח, יותר טוב. זה בדיוק הסיפור, אנחנו דומים, כי הרי אתה מתאמר משהו, אז לכן אני רוצה, לזה אני רוצה להגיע, כי אתה... כן. לא, כי אני רוצה לשאול אותך. הקונטקסט הגאולי, האלוהי, שמוביל למשיחיות, שהיא אסון נוראי, והיא תיגמר באסון, היא כבר נגמרה כמה פעמים באסון, הקונטקסט הזה הוא, אני לא חי אותו, כאילו אני אדבר עכשיו איתך על משהו שהוא בעיניי סוג של, אני יודע, איזה משהו מוזר כזה, מדע בדיוני, מדע בדיוני, מדע בדיוני, כמו איטי, משהו כזה, אבל רגע, האם אתה מבין? הוא לא מדע, בלי המילה מדע. בסדר, נכון, אתה צודק, למה סיינס פיקשן קוראים לזה מדע בדיוני באמת? שאלה טובה, אף פעם לא חשבתי על זה, אין פה שום מדע. אבל רגע, עוד שאלה, אבל זה משהו שאני רוצה קצת יותר להתעכב על זה. אני מבינה, אתה דוגל בדעה הזאת, משיחיות זה רע, זה מוביל לאסונות, אלוהים לא קיים, הוא לא מתייחס אלינו, הוא לא קיים בכלל, אז אין מה להתייחס אלינו. אבל האם הקושי של האנשים שדומים לך מבחינת הדעות, הוא זה שהם לאט לאט מבינים שלא רק הציונים הדתיים הולכים ונהיים הרוב, כי הדתיים הלאומיים לא נהיים הרוב. מי שנהיה הרוב זה אנשים מסורתיים, שגרים בפריפריה, שכן מאמינים בסיפור הזה, בחיבור הזה בין לאומיות לבין הדת, והם יחד עם החרדים, יחד עם הציונים הדתיים, הולכים להיות עושים יותר ילדים, מה לעשות, זאת האמת, והם הולכים להיות הרוב, ולכן, האם יש תחושה, לי יש הרגשה שיש תחושה מאוד גדולה של פחד, האם אני מתארת נכון, האם אתם חיים בחרדה שהמפעל הזה שאתם כל כך גאים בו, מדינת ישראל, אני חושבת שרוב הציבור החילוני מאוד מאוד גאה בו, האם אתם חושבים שהוא עומד לרדת לטמיון בגלל הרעיון המשיחי? לשם אתם לוקחים את זה. לא שמעתי? כן, לשם אתם לוקחים את זה. אני אין הרבה מה להוסיף. אני חושב שהרעיון המשיחי לא מתיישב עם שום רעיון חילוני, לא מתיישב עם רעיון ציוני, ומשיחיות היא סוג של, בסופו של דבר היא סוג של מחלה קולקטיבית, אבל משיחיות זה בדיוק, איך הציונות היא לא משיחיות? זה מה שאני מנסה להבין. למה בחרו אבות הציונות הלא דתיים, החילונים, בחרו להגיע דווקא למדינת ישראל, אם לא היה פה איזשהו רעיון משיחי של גאולה, של חזרת עם ישראל לארצו אחרי שנות גלות, היה איזשהו רקע מאוד מאוד ברור של זהות יהודית. מגילת העצמאות היא כל כולה חזון אחרית הימים. לכן אני לא מצליחה להבין, כאילו איך מגיעים לפחד הזה הכל כך גדול. הרי על זה מושתת. תקשיבי, הגענו לפה כמובן בגלל שיש שורשים היסטוריים, יש היסטוריה, את לא הנציגה של ההיסטוריה הבלעדית, גברת, חד משמעית, חד משמעית לא, מה, אני צעירה מדי. ללי,
אני נציג של רבן יוחנן בן זכאי הרבה יותר ממך. תסביר. אם את שואלת אותי על גיבורים, אם את רוצה גיבור, שאני צריך, זאת אומרת, היא תבחר עכשיו מתוך ההיסטוריה היהודית גיבור אחד. אני יודע בדיוק את מי אני אבחר, אני פניתי על זה 1000 פעם. זה רבן יוחנן בן זכאי. האומץ העצום הזה, להבין שאתה עם קטן ומוגבל בכוח, ושהרעיון המשיחי של מי שישב בעיר העתיקה בעיר ירושלים, ושחט אחד את השני, על הרעיון המשיחי הזה הם שחטו אחד על השני, לא אתם, שחטו אחד על השני, הבין את זה, נחשב כבוגד, נכון? הוא יוצא מירושלים, בארון מתים, בורח, כי הוא בוגד, ומקים יהדות חדשה, ביבנה, חדשה, הוא מוצא תחליף לבית המקדש, הוא מוצא תחליפים, הוא מוצא את התפילה כתחליף, ויש לו אומץ להבין את הקונטקסט הפוליטי, והוא מייצר פה יהדות חדשה, זה באמת יהדות חדשה, כלומר, כמה 300 מצוות אי אפשר היה לקיים. השאלה אם רבי יוחנן בן זכאי היום הוא לא היה נרדף על ידי אנשים שחושבים כמוך, הוא בכל זאת היה מלא, כאילו... זה שאלה, אפשר לשחק את זה. אפשר לשחק את זה? לא, אני אומר, אפשר לשחק עם האיים האלה, אבל, אתה יודע, בהכשרתי אני היסטוריון, לשאול היסטוריון, להגיד לו, מה היה קורה אם, זה כמעט כמו... אז עזבי, אז אני לא רוצה להיכנס לזה. כל מה שאמרתי, אמרתי שמדובר היה במישהו שהבין שיהדות איננה רק עניין של בית ובית מקדש, ושאלוהים שוכן בו, אבל הוא גם לא כפר בזה, אבל הוא לא כפר שזה גם את זה. זאת אומרת, גם אני לא חושבת, הוא לא כפר שזה גם בית מקדש, זה גם חזרה לארץ אחרי גלות. רגע, שנייה. גם אני לא חושבת שבית המקדש זה הכל. אני חושבת שצדקה וצדק וחסד וכיבוד הורים ויחסים טובים בין האחים שלי ועם אומות העולם, להיות אור לגויים, כל הדברים האלה אני חושבת שהם עמודי תווך של היהדות. אבל זה לא רק בית המקדש, אבל רבי יוחנן בן זכאי בחיים לא כפר במרכזיות של ירושלים, של בית מקדש. גם לא טענתי את זה, הוא הבין שאין בית מקדש, הוא הבין שיהדות. אבל תגידי, אם יהדות זה כל הדברים שאמרת, למה אין לכם אף נציג בכנסת שמאמין בזה? למה הנציגים שלכם זה אני אגיד לך, למה הנציגים שלכם זה פרעי אדם, כמו סמוטריץ' או בן גביר? הנציגים שלכם הם פרעי אדם. הם אוסף של פרחחים, שצברו המון כוח, והם לא מדברים במילים שאת דיברת כרגע, הם לא נוקטים במושגים האלה בכלל. אני לא בטוחה שאתה מכיר את כולם, אני מזמינה אותך לשמוע לאנשים, בעיקר דווקא, אני ערה לעצמי ברגל פה, אבל במפלגת ש"ס, אני ממש מזמינה אותך לדבר, ומדבר בדיוק על הדברים האלה. טוב שאת מכוונת אותי. ראשית, אני רוצה לעשות הבחנה גמורה, לא יודע גמורה, אבל הבחנה ברורה, בין ש"ס לבין הציונות הדתית, ולבין כל חרדלות לסוגיה. אני רוצה לעשות הבדלה גמורה. אני חושב שאחד הדברים אני חושב שהיה צ'אנס בשעתו, היה סיכוי בשעתו, בתקופת רבין, לברית בין השמאל לבין ש"ס, אני יודע כי התעסקתי בזה הרבה ונרשלתי בזה מאוד, אבל אני רוצה להבחין בין הרב עובדיה והמסורת שלו, אני לא אומר על כל ש"ס, ש"ס נגררת יותר ויותר לכיוון של הציונות הדתית והחרדלית, אבל אם אני לוקח את עובדיה יוסף, והמסורת הסובלנית, המתונה, בהקשר הדתי, הסובלנית והמתונה, משווה אותה בכלל לבריון הזה סמוטריץ', שהוא באמת חושב שהוא הולך לחדש פה את ימי דוד המלך? טוב. זה לא סדר. אני לא חושבת, כן, טוב, כידוע לך או שלא כידוע לך, אני הרבה יותר מקבלת השראה מהרב עובדיה מאשר מבצלאל סמוטריץ', אבל אני... ללי. כן, נשמה. לכן יותר נוח לדבר איתך. אני יודעת, אבל אני רוצה עוד, השאלה שלי היא כזאת, האם אתה מדבר על החיבור הזה, על הברית הזאת שיכלה להיות בין ש"ס של הרב עובדיה לבין השמאל.
אז ש"ס הלכה ימינה, סבבה. נגיד שעל ש"ס הלכה יותר לכיוונים, יותר של לאומיות, שפחות נוחים לך. אבל האם אתה מוכן להגיד, לעשות איזושהי מאה קולפה של השמאל, שאומר, וואלה, גם אנחנו הלכנו רחוק מדי. מבחינת הניתוק שלנו מזהות יהודית, מבחינת הפרוגרס, שכאילו ללכת לאמץ כל מיני אג'נדות מאוד מאוד קיצוניות שבאות לנו מהנחר, מאירופה ומארצות הברית. אנחנו גם הלכנו קצת יותר מדי לכיוון השמאל, ושכחנו, אני לא שמעתי אפילו נציג אחד של השמאל, בבחירות האחרונות, שמדבר על הנושאים האלה של צדק חלוקתי, של חברה, של צמצום פערים. הם לא היו עסוקים בזה, זאת אומרת, האשמה, אם כבר יש אשמה, היא משני הצדדים. תהיית ב5 המערכות הבחירות האחרונות? אני הייתי שם ובוא, אני הייתי... את לא היית בארץ. אני לא יוצאת בארץ לשמה, אני לא זזה מפה, לא זזה מפה. אוקיי. אז אני רוצה, בואו נלך עכשיו לשאלה שלך. איפה זה היה? ראשית, אני אני יודע שהאג'נדה המושמעת, לא רק זאת שבחדרי חדרים, מדברת קודם כל על צדק חברתי, קודם כל על צדק חברתי, וקודם כל על צדק חברתי. אם את לא שמעת את זה, אני לא מאמין לך שלא שמעת. אולי לא נוח לך לשמוע את זה. איפה נשמה? זאתי, איך קוראים לה? המנהיגה של מפלגת העבודה עסוקה בלעשות שינויים בדקדוק. המנהיגה של מרצ עסוקה בללכלך. מי דיבר על זה? מי דיבר על הפריפריה? רגע, שנייה, זהבה גלאון, שאלו אותה, למה את הולכת רק לקיבוצים במערכת הבחירות? למה לא הלכת לערי פיתוח? היא אמרה בעצמה, זה לא עניין אותה, נשמה שלי. זה לא עניין אותה, זה לא הציבור שלה. את עוד פעם הולכת עכשיו, את עכשיו ממש גולשת לערוץ 14, לשקרים. תעשי לי טובה. טוב, אבל הם העלו את מחירי התחבורה בפריפריה בעצמם. מרב מיכאלי. תגידי, אתה מסכים איתי או לא? לא. אז למה מיכאל ביטון, הנה, אז למה מיכאל ביטון נלחם כל כך חזק נגדה? תני לי שנייה, טוב, אני שותקת. לא, אל תשתקי. את אמרת, הלכתם לכיוון הקיצוני, הבאתם מהנחר אג'נדות. ללי, הנחר בשבילי זה העולם, זה לא נחר, זה לא מנוכר, זה לא נוכרי, זה העולם שלי. העולם שלי מסתובב בכל כדור הארץ, הוא לא מוגבל לתחומי ארץ ישראל השלמה או הקטנה או הגדולה, לא, ממש לא. אין לי את המילה נחר בכלל בלשון שלי. סבבה, אבל אתה רואה שזה לא משכנע את הציבור, זה לא משכנע את הציבור, הציבור לא מחפש את זה. ראשית רציתי לתקן אותך, הנחר היה בשביל משהו מגונה, ואת גם נשארת רק בארץ. אני באמת חושב שמי שנשאר רק בארץ, הוא אדם הרבה יותר מוגבל, מה שמישהו שמכיר את העולם. ביליתי 15-16 שנים מהחיים שלי בצרפת, זה בסדר, יש לי עוד פער. יפה, אז למה את אומרת, אז אל תגידי דבר כזה, כלומר לא זזה. כל מה שאמרתי הוא לא כלפייך, אלא מי שלא זז מכאן הוא אדם מוגבל. עכשיו, מאה קולפה, כן, יש מאה קולפה. אני מאשים, למאזינים אני אגיד, זה, מאה קולפה זה, ביהודית זה ככה. אנחנו לא הצלחנו לחבר בין ההומניזם לבין היהדות באופן משכנע. יש אין ספור ניסיונות, מעדה גורדון ועד היום, עם מדרשות, עם ניסיונות, עם כתיבה, שמנסה לחבר את שני הדברים. עכשיו, לא הצלחנו בזה משתי סיבות. אחת כנראה תמונה בנו, אבל הדבר השני הוא נורא מהותי. כל מה שמריח מלאומנות, אנשים כמוני ילחמו בו, באמת עד נשמתם האחרונה. עד נשמתם האחרונה. את מוכרחה להבין, זה בדיוק כמו שאני, אם את רוצה, זה נורא דומה, תנסי להיכנס לנעליים שלי, ולהבין שהאמונה הזאת שלי, ההומניסטית, היא בדיוק מה שאצלך שבת. אם את רוצה להבין אותי, מה ששבת אצלך, זה התפיסה ההומניסטית, שהאדם הוא במרכז, האדם, לא היהודי, האדם. אם את תאמיני לי שזאת השקפת העולם שלי, שזה ה-DNA שלי, הכרומוזומים שלי, בדיוק כמו שאצלך זה שבת, אז את טיפה תכירי אותי יותר טוב. היי, דדי, אני אוהבת אותך. זהו, לפי דעתי את צריכה,
את צריכה לקחת את הילדים, כי אמרת לפני שהתחיל הזה שאת ב2:30 צריכה לעזוב. אני צריכה לצאת, כן, אז בסוף תקשיב. אני רוצה אבל שנמשיך את הדיאלוג הזה, כי אני מרותקת ממנו, אני אוהבת אותו, ואני רוצה להכיר יותר. אני אשמח, אני מקווה שגם אתה רוצה להכיר יותר את הצד הזה, ואנחנו נמשיך. הדיאלוג הזה אני אמשיך. יופי, נהדר. אנחנו נדבר פעם הבאה על ההבדל בין לאומיות לאומנות, כי לדעתי זה לא בדיוק אותו דבר, אבל יש עוד מיליון נושאים שאנחנו נדבר עליהם. תודה רבה. מה? תודה לכם. זה מאוד מאוד לא אותו דבר. יופי, נהדר. איזה כיף שאנחנו מסכימים. תודה רבה דדי צוקר, ותודה גם לכם, צופים יקרים, תמשיכו לעקוב אחרינו, לצפות בתכנים שלנו. להתראות, תודה רבה.